צופים יקרים, שלום וברכה. מדי יום בתפילה אנחנו אומרים את הפסוק הבא: אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. איזו נקמה? אלוקים נוקם. למה אלוקים צריך לנקום? במי הוא צריך לנקום? מאיפה הוא צריך להופיע כדי לנקום? צופים יקרים, אני רוצה לקחת אתכם לאחת התקופות הקשות ביותר בעם היהודי. התקופה הזו נקראת עשרת הרוגי מלכות. עשרת הרוגי מלכות זה התרחשה אחרי חורבן בית המקדש השני. לפני כמעט כ-2,000 שנה. מה היו עשרת הרוגי מלכות? אומר המדרש דבר מעניין. המדרש מופיע במדרש אלה הזכרה, שמדבר על אחת האסונות הגדולים ביותר בעם היהודי, ואנחנו נראה דבר מאוד מעניין במערכת. הרבה מאוד דברים אנחנו רואים אותם דרך המערכת החיצונית. קולטים אותם במערכת החיצונית, איך שהדברים נראים. אבל היום אנחנו ננסה לגעת בנקודות מאוד מאוד פנימיות, כדי לראות עד כמה המערכת שלנו היא מערכת מורכבת. אומר המדרש ככה: לאחר חורבן בית המקדש, היו הרבה מאוד יהודים בעם ישראל שלא התאבלו על חורבן בית המקדש. לא צריך להתאבל. למה? יש לנו כאלה חכמים. היה שם חכמים, צדיקים, אנשים קדושים, מסודרים. בסדר, אז היה נחרב בית המקדש. יש לנו חכמים. אלוקים לא אהב את זה. בית המקדש זה המקום שהיה קשר וחיבור בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, זה לא סתם. אדם שמרגיש את הקושי, אדם שמרגיש את האבלות, זה אדם שיהיה גם בשמחה. זה אדם שיהיה גם כן בזמן שבו מחלקים את הדיבידנדים. מי שהשתתף, מי שהיה במסלול, מי שהיה בכל הקשיים. זה שסחב את האלונקה ועשה את המסע, יקבל את הקומטה. אי אפשר להגיע בסוף ולהגיד, תנו גם לי. לא. צריך להיות חלק מהמערכת. כאשר בית המקדש חרב, עם ישראל יצא לגלות, וכביכול גם השכינה יצא לגלות. כל המערכת הרוחנית, היא תואמת למערכת הגשמית. והזוהר הקדוש כותב, שהקדוש ברוך הוא אמר שהוא לא ייכנס לביתו של מעלה, מבחינה רוחנית כמובן, הכל בדימויים, כי אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, אבל כביכול הוא לא ייכנס לאותה, לביתו שנמצא למעלה בשמיים שמכוון כנגד ירושלים, כיוון שעם ישראל גם כן לא נמצא בירושלים. אנחנו אומרים את זה, זה אליהו הנביא מספר לרבי שמעון בר יוחאי, פתח אליהו. אז יש כאן מצב שהוא מצב מאוד בעייתי, ולעם ישראל אכפת, יש לנו חכמים. מיד, אומר המדרש, החל קיסר רומא לפתוח אופקים. הוא רוצה ללמוד תורה. הוא קרא לחכמים ואמר להם, בוא נלמד תורה. בראשית התקדמו וזה, כל הסיפורים על אברהם, יצחק, יעקב, מעניין, מעניין ההיסטוריה היהודית. ולאט לאט הם התקדמו והם התקדמו עד שהם הגיעו לפסוק הבא. גונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת. זאת אומרת, אם יהודי גונב את אח שלו ומוכר אותו, זאת אומרת, עוד מתעמר בו, מחר אותו, אם מוצאים את זה, מות יומת. זה אין חוכמות, אצלנו אין סחר בבני אדם. שמע את זה, סגר את הספר, קרא לעשרה חכמים, הושיב אותם בכיסאות של זהב, ואמר להם, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יהודי שגנב את אח שלו, מה דינו? אז הם כמובן ידעו מה שכתוב בתורה, אמרו לו, גונב איש מחרו ונמצא בידו, מות יומת. אמר להם, אם ככה אתם בני מוות. אנחנו? את מי גנבנו? זו טעות. אנחנו אנשים, תלמידי חכמים, עוסקים כל היום בתורה. אמר להם, לא אתם, ההורים שלכם. ההורים שלנו? היו אנשים ישרים. אמר להם הקיסר, אבות אבותיכם, יהודה, שמעון, לוי, השבטים, מכרו את יוסף, נכון? מכרו אותו למצרים. יוסף לא הרג אותם, אף אחד לא נקם בהם, והם חיו ונפטרו בשיבה טובה. אתם הילדים שלהם. אתם צריכים לשלם את המחיר, ואני זה שרוצה לדרוש את הצדק בעולם. אני רוצה שיבוא פה תשלום ומחיר על מחירת יוסף. אם כל אחד אחר היה אומר את זה, אין מחיר, שוגע, זה מה... אבל שאומר את זה קיסר רומא, זה לא כזה לקחו אותו בצחוק, והם הבינו שיש פה משהו הרבה יותר רציני. אמרו לו, טוב, תן לנו 3 ימים להתארגן לראות. אמר, אין שום בעיה, קיבלתם 3 ימים. באו לרבי ישמעאל כהן גדול. רבי ישמעאל כהן גדול היה אחד מהאנשים מדמויות האות בעם היהודי. היה יפה תואר.
היה מרשים. היהודי קדוש. הוא היה כהן גדול. לא סתם הוא הגיע, לפעמים חושבים איך יוצא ילד כזה טוב, איך יוצא ילד כזה צדיק. איך הוא מגיע, איך בן אדם הגיע לאיזושהי דרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. הרבה מאוד פעמים זה תלוי שם בהורים שלו. מופיע במקורות בחזל, שאבא שלו, אלישע, אביו של רבי ישמעאל, היה כהן גדול, ולא היה לו הרבה זמן ילדים. זאת אומרת, נולדו לו ילדים ומתו, נולדו ומתו, לא החזיקו מעמד. אז הוא התפלל ככה, ואמר, ריבונו של עולם, הכהן הגדול לא יהיה מסודר, רוצה ילד, נו, מה? וענו לו מן השמיים, אמרו לו שהוא ואשתו צריכים לנהוג יותר בקדושה וטהרה. היו קדושים, שמרו טהרת משפחה, הכל. יותר בקדושה וטהרה. ואז אשתו הלכה להתאר, הלכה לנחל, לטבול. ושעלתה מהנחל, פתאום היא ראתה מולה מופיע בעל חיים תמה. מה? חזיר. ברגע שהאישה עלתה מן הטבילה וראתה, חזרה בחזרה וטבלה. עלתה שוב פעם, ראתה כלב. חזרה בחזרה וטבלה. עלתה שוב פעם, ראתה גמל. חזרה בחזרה וטבלה. עלתה שוב פעם, ראתה גוי. הלכה בחזרה וטבלה. עלתה במשך 10 פעמים. היא עולה ויורדת. בפעם האחרונה היא ראתה ישמעאלי, חזרה בחזרה וטבלה. כדי להגיע מיד מהטבילה בקדושה ובטהרה. בלי לראות מראות טמאים. אמר הקדוש ברוך הוא למלאך מתת. יש מלאך כזה בשמיים, מלאך שנקרא שר הפנים. מראה פנים לכאן, פנים לכאן. אחד השרים המיוחדים ביותר, אחד המלאכים הגדולים ביותר שיש בשמיים. אמר לו, עד מתי העלובה הזו למטה שם המטענה? כל כך מתעקשת בשיניים. לך והזדווג לה, לך תהיה שם. והוא יצא משם, היא עלתה מהטבילה, פתאום היא רואה בן אדם. אז היא יצא שוב פעם מחזור. אמר לה, אל תדאגי, אני לא בן אדם, אני מלאך. לכי לבעלך, ובעזרת השם יוולד לכם בן קדוש, בן שיעיר את כל העולם כולו, ואני אהיה הסנדק שלו. וכך באמת היה. נולד הילד שנקרא בשם ישמעאל, ומלאך מתת היה הסנדק שלו בברית. לימים שגדל הילד, לימד אותו אותו מלאך, לימד אותו שם קדוש, שם המפורש בפירושו, כדי שיוכל לעשות עליית נשמה ולעלות למעלה לשמיים. לימים הוא היה רבי ישמעאל כהן גדול. כהן גדול לפני ולפנים. אחד האנשים הקדושים ביותר בעם ישראל. פנו החכמים לרבי ישמעאל כהן גדול, אמרו לו, רק אתה יודע לעשות את השם המפורש כדי לעלות למעלה לשמיים, לך תעלה למעלה ותשאל, מה פתאום קיסר רומא מחליט להתאפל אלינו? נגמרו הבעיות ולעשות צדק ודין חברתי ברומא, שהוא רק צריך לטפל בחטא קדום של אבותינו? זה נשמע יותר כמו עלילה. באמת אכפת לו מהצדק. אין פושעים, אין גנבים ברומא, כולם צדיקים, כולם ישרים, זה רק מה שנשאר, הסבא של היהודי. זה מה שנשאר לעשות. תעלה למעלה. אם זה גזרה מאת הקדוש ברוך הוא, נקבל אותה. אבל אם זה התעמרות של הגויים, היה להם את הכוחות גם לבטל את זה, היה להם קבלה מעשית ועוד כל מיני דברים כאלו, יכלו להעלים את הקיסר. לך תעלה. אמר מה שאמר, עלה למעלה, הגיע לרקיע השביעי ופגש שם את מלאך גבריאל. אמר לו, מלאך גבריאל, מה אתה עושה פה? הקדוש ברוך הוא מתפאר בך, מה אתה עושה כאן? אמר לו, תשמע, למטה ברומא, גזרו עלינו מוות ורצינו לדעת. מאיפה זה הגיע? אמר לו, רגע, ואם תדע זה יעזור? אמר לו, אם אני אדע, אני יכול לבטל את הגזרה בשמיים. אמר לו, אשריכם עם ישראל, שיש לכם כוח יותר ממלאכי השרת. עלה חזר, אמר לו, תשמע, זו גזרה שנגזרה, אלוקים גזר. אין מה לעשות. אמר לו, למה? הוא אמר לו, מיום שהאחים מכרו את יוסף, מידת הדין מקטרגת ואומרת, ריבונו של עולם, לא ייתכן שמכרו האחים את אח שלהם, גם יוסף השם בסיפור, כי הוא הוציא את דיבתם רעה, ולא יהיה דין, לא יקבלו על זה עונש, הרי יוסף לא יניש אותם. לא יהיה פה דין ולא יקבלו עונש. מגיע להם עונש. ואני ממתין וממתין. אבל בדור הזה, היו עם ישראל במצב שזלזלו, ואז מידת הדין מצאה מקום להתאפס על משהו אחר. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אמר, שאל אותו רבי ישמעאל, שאל את המלאך, אמר לו, רגע, אבל תשאל את ריבונו של עולם, אז למה דווקא אנחנו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אמר שמיום שהיו את השבטים לא היה דור שהיו בו 10 אנשים צדיקים כמו השבטים, כמו הדור שלכם. אז מצד אחד יש פה את עם ישראל שזלזל בחורבן, מצד שני יש 10 צדיקים ששקולים כנגד השבטים הקדושים, ומן הצד השלישי היה מעל הכל מרחפת איזושהי גזרה כבר הרבה מאוד שנים. פה זה היה המקום להתאפס.
אבל אל תדאג. הקדוש ברוך הוא אמר לשטן, השטן התחיל לצחוק. היה מבסוט. תפסנו אותם, פעם אחת הכנסנו להם. ולכן רומי, שזה אדום, שהשר של אדום כידוע זה הסמחמם, זה השטן בכבודו ובעצמו, הם אלו שכביכול באים ורוצים לעשות את הצדק החברתי הזה. להעמיד את הדין על בוריו. זה לא סתם. גם אנחנו רואים את זה היום בימינו. באים ליהודים ואומרים להם, תשמעו, יש פה זכויות ויש פה זה, ואל תתנהגו ככה. אתה צריך לנהוג לפי כל הכללים ולפי כל האמנות שיש בעולם. אבל מה שאמריקאים עשו בעיראק, מה שהם עשו באפגניסטן, להם מותר. הם מותר להם לעשות הכל. הם והאירופאים. אבל ברגע שזה מגיע למשהו שקשור ליהודים, בוא לא, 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 לא. אתם צריכים לעשות וללכת לפי כל... ללכת על הביצים. והם מה איתם? כי ככה זה. כי הרבה יותר קל להעיר לשני ולדרוש מהשני מאשר לדרוש מעצמך. זה לא סתם. תכף אנחנו נראה שזה משהו מאוד מהותי, זה נקודה מאוד פנימית. אז גם פה באים הרומאים, שזה אדום, ואומרים לעם ישראל, אנחנו נדרוש את הצדק. אז כיוון שראה הקדוש ברוך הוא את השטן שהוא שמח, אמר לו, מה אתה שמח? מה אתה שמח? אני מעניש את הילדים שלי, אתה שמח? לכן, או שתוותר, ואנחנו נמחוק את הגזרה, או אם לא תקבל צרעת, המלאך הזה יצטרע לחיי העולם הבא. אמר לו, השטן, אני מוכן להצטרע, מוכן הכל, לא מוכן לוותר, את תפסתי אותם, לא מוכן לוותר. הקדוש ברוך הוא חרה פה, קילל את השטן, קילל את רומי, ואמר, יגיע יום שדולר לא ישווה כלום. שיגידו לך, בוא נמכור לך את כל רומא וכל אשר מה שיש בה, בפרוטה, גרוש. ואנשים יגידו, עזוב אותך, גם זה לא שווה לקנות. מה נקנה אדמה על הירח? מה שווה לקנות? זה, ומי ייקח דבר כזה? עד כדי כך יהיה מצב רוחני ומצב גשמי. לא יושבים כלום. זה בגלל שאתם לא ויתרתם. טוב, עכשיו כבר התמונה נשמעת אחרת, אז רבי ישמעאל ירד בחזרה לחכמים, אמר להם, תשמעו, ככה וככה, אנחנו שקולים כנגד השבטים, ויש גזרה וצריך לחפר וכו' וכו' וכו'. אז מצד אחד הם מאוד סמכו, כי הם הגיעו לדרגה כזו מרוממת, אבל מצד שני הם בחו, כי התהליך הוא תהליך קשה. ואז זימן אותם הקיסר, זוגות זוגות הם הגיעו. והזוג הראשון היה רבן שמעון בן גמליאל, לשבט יהודה, משולשלת משפחת בית דוד, ורבי ישמעאל כהן גדול. והקיסר הטיל ביניהם, אמר להם, תטילו גורל, מי יהיה זה שימות ראשון? ונפל רבי ישמעאל כהן, רבן שמעון בן גמליאל, הוא זה שנפל. לקחו אותו והרגו אותו, ערפו את ראשו. אמר להם, עכשיו הגיע התור של רבי ישמעאל, אמר להם, רבי ישמעאל, תנו לי את הראש הזה של, של החבר שלי הטוב, רבן שמעון בן גמליאל, שם אותו על הברכיים והתחיל לבכות, אמר, איי, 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 הפה הזה שהיה אומר דברי תורה, הוא היה נשיא, היה מדבר, כולם היו שומעים, שומעים את הדברים, נהנים. הוא אמר, הבן אדם הזה שהייתי ככה שומע אותו וככה נהנה והכל, זה סופו. ותוך כדי שהוא בוכה, אמרו לו, יאללה, קדימה, חמודי, נגמר הזמן, אנחנו הגיע התור שלך. ולפני שהוציא אותו להורג, בדיוק עברה הבת של הקיסר. אין מקרה בעולם. בדיוק עברה הבת של הקיסר, והיא ראתה אדם מאוד מאוד יפה, מאוד מרשים, נראה זוהר, נראה כמו מלאך, הוא היה יפה תואר, רבי ישמעאל. אז היא ככה התרגשה, והיא שלחה לאבא שלה, ואמרה לו, אבא, יש לי בקשה. עכשיו, האבא הכיר את הבת שלו. אמר לה, ביתי, אין בעיה, מה שתבקשי? חוץ מהזקנים האלו, עליהם אני לא מוותר, חבל על הזמן. אמרה לו, אבא, עזוב את הזקנים, את הזקן הזה, אל תהרוג אותו. אמר לה, הקיסר, נשבעתי שאני חייב להרוג אותו. הוא ימות. אמרה לו, אבא, אם זה ככה, הוא כל כך יפה. אני מבקשת ממך, שלפחות את הדיוקן שלו תשמור. אמר לה, הקיסר, אין שום בעיה. קרא לרופאים, לסנדלרים, ואמר להם, תקלפו את האור של רבי ישמעאל מהפנים שלו בעודו בחייו. והתחילו לקלף לו את האור. מקלפים, הסבל הנורא והאיסורים, זה כי הבת של הקיסר רחמה עליו, כן, זה סוג של רחמים. והתחילו לקלף לו את האור, כיוון שהגיעו למקום של הנחת התפילין, לאותו מקום, זעק רבי ישמעאל זעקה, איי! לא שעד עכשיו לא כאב לו. עכשיו הוא הגיע פה למקום של התפילין. הוא זעק, הזדעזעו שמיים וארץ. זעק זעקה שנייה, נזדעזע כיסא הכבוד. הזעקה הגיעה עד לשמיים. באו המלאכים לפני הקדוש ברוך הוא ואמרו, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה, זה מה שמגיע לבן אדם, היה כהן גדול, זה מה שמגיע לו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, זוהי הגזרה. והצער שהוא מצטער עכשיו, יגן על עם ישראל לאורך הגלות.
לא סתם יהודי מצטער. צער של יהודי זה צער של השכינה. מי יודע אם אנחנו לא חיים וקיימים היום בזכות זה שאבותינו הצטערו על קיום המצוות. אנחנו הילדים של אותם אלו שמתו על קידוש השם, לא אותם אלו שהתבוללו. אנחנו הנכדים של המכבים שאמרו מי כמוך באלים השם, אנחנו נלחמים למען האלוקים ולא של המתייבנים. אנחנו הצאצאים של אותם אלו שלקחו את מקל הנידודים ולא אותם של האנוסים. אנחנו הצאצאים של אותם אלו שהחזיקו את היהדות בחירוף נפש ולא אותם אלו שהתבוללו במהלך ההיסטוריה. הם נעלמו ונטמעו בין הגויים. אנחנו יהודים בזכות אותם אלו שמתו על קידוש השם. בזכות זה אנחנו יהודים. אמר להם, הצער הזה שהוא מצטער יגן על הדורות הבאים, על עם ישראל בגלות. ואז יצאה בת קול ואמרה, רבי ישמעאל, אם אתה תיתן עוד צעקה אחת, אני אפוך את כל העולם כולו. אז הוא שתק. איזה כוחות, איזה כוחות נפש. אמר לו, הקיסר, מה צרחת? אמר לו, הגעת למקום תפילין. תפילין זה המקום שבו אני מתקשר אל האלוקים. אמר לו, עדיין אתה מאמין באלוקים שלך? אמר לו, כן. ומיד יצא נשמתו בתאר. המוות הזה של רבי ישמעאל כהן גדול, הוא מוות טרגדי, הוא אחד מעשרת הרוגי מלכות. אחד מבין כל העשרה. מה היה כאן? מה היה פה? הסיפור איתו לא הסתיים. תכף אני אתן את ההמשך. אבל מה היה כאן? מוריי ורבותיי, אומר הזוהר, האריזל, סליחה, אומר האריזל, בתיקוני תורה, הוא אומר שמה שרבי ישמעאל כהן גדול ורבן שמעון בן גמליאל, רבן שמעון בן גמליאל היה גלגול של יהודה. לכן הוא היה משבט יהודה, הוא היה נשיא, הוא היה שלשלת למשפחת בית דוד. ורבי ישמעאל כהן גדול, הוא היה כנגד יוסף הצדיק. כי יהודה מכר את יוסף, ויוסף הוציא דיבת החברה. יהודה היה מלך ויוסף היה מלך. לכן זה נשיא וזה כהן גדול, זה לא סתם. וכל מערכת החיים של יוסף הייתה תואמת לרבי ישמעאל כהן גדול. יוסף נמכר בצעירותו, נמכר לבין הגויים, נמכר למצרים. וגם רבי ישמעאל כהן גדול, הוא נמכר והיה בהתחלה ברומא. הוא היה כלוא בבית כלא. ועבר יום אחד רבי יהושע בן חנניה, ואמרו לו, יש פה ילד יפה, ילד יפה תואר, נמצא פה בתוך הכלא הזה. אז אמר להם רבי, רבי יהושע, אני אלך לבדוק. הוא עבר ליד הכלא והוא אמר את הפסוק הבא. מנתן למשיסה יעקב, וישראל הבוזזים. איך זה יכול להיות ילד? מה עשית? למה אתה נמצא בכלא? מי נתן למשיסה יעקב שככה מבזים את העם היהודי? מה הילד אמר? הילד לא אמר, מי נתן? מי נתן? ראש הממשלה נתן. הכלכלה, הביטחון, מס הכנסה, כמו שאנחנו תמיד תולים את כל הצרות והבעיות רק באנשים. אלא הוא אמר, הלא אדוני זו חטאנו לו ולא אבינו בדרכיו הלוך. לא הלכנו בדרכיו של האלוקים, זו הסיבה שאנחנו סובלים. ילד יגיד כזאת תשובה? מעניין. אמר להם, אני פודה אותו. והוא שילם הרבה כסף, והוא פדה אותו ושחרר אותו לימים, זה היה רבי ישמעאל כהן גדול. אז גם כן פה, כמו יוסף, ככה רבי ישמעאל. יוסף היה יפה תואר ויפה מראה. וגם רבי ישמעאל היה יפה תואר ויפה מראה. יוסף היה לו ניסיון עם אשת פוטיפר. הוא אמנם עמד בניסיון, אבל אומר האריזל, הוא נהנה מלראות את אשת פוטיפר. זיו פניו נהנה מלראות, תראו עד כמה זה דק מן הדק. לכן התגלגלה אשת פוטיפר בבת הקיסר, והיא רצתה אותו, את רבי ישמעאל, בדיוק כמו אשת פוטיפר, זו אותה מערכת של חיים. ובסופו של דבר, היא לא קיבלה, אבל היא קיבלה את זיו פניו, כי כביכול דק מן הדק עד כי לא ידק, זה היה חטאו כביכול של יוסף. כל המערכת פה היא מערכת מאוד מאוד עמוקה. אם נראה לכם שזה יסתיים בזה, זה לא יסתיים כך. לאחר שגירדו לו את הפנים והוא כבר מת, אחת ל-70 שנה היו עושים קרנבל ברומא. ובקרנבל הזה, כך מספרת הגמרא במסכת עבודה זרה בדף י' א', עמוד שני, אומרת הגמרא, היו עושים ככה, קרנבל, כל הרחובות, דגלים, בלגן, כולם יוצאים, הפנינג, בקיצור, סיסו ושמחו פופקורן וכל מיני דברים ולצנים וקוסמים, אבל הפסגה הייתה תהלוכה מאוד מאוד מרשימה. התהלוכה הזאת הייתה שהיו לוקחים בן אדם צולע, מרכיבים לו על הכתפיים, אחד שנראה טוב מאוד, אדם שלם, אדם שהוא נראה מושלם מבחינה חיצונית.
היו מלבישים עליהם את הבגדים של אדם הראשון, שהיו בגדים מאוד מאוד יפים. והיו שמים לו על הראש מסכה, שהייתה כרכיפלו של רבי ישמעאל כהן גדול. זה היה אור פניו, הפחלוץ, אור הפנים של רבי ישמעאל כהן גדול. הוא היה נראה מושלם, גבוה ומושלם. ואז היו אומרים את המשפט הבא. מי שיראה את ההצגה הזאת יזכה לראות אותה, ומי שלא לא יראה, כי עושים את הקרנבל הזה פעם ב-70 שנה. והקרנבל הזה בא לומר כך, הצולע זה יעקב אבינו, והוא צולע על ירחו, שהוא חטף את המכה מהמלאך במאבק שלו. והאדם השלם זה מסמל את עשיו, ועשיו הוא זה שרוכב על יעקב. רומא היא זו שמושלת על עם ישראל. מהועיל הרמאי, כביכול יעקב הוא רמאי, כן? מהועיל הרמאי ברמאותו, מה עזור שהוא גנב את הברכות? הוא לא הרוויח כלום. הנה אנחנו מושלים עליהם. ההצגה הזו היא לא רק האקט הפיזי שצורת ההצגה, אלא היה פה משהו הרבה יותר פנימי ועמוק. מה היה? זהו שורש המאבק בין עם ישראל לבין אדום, בין עם ישראל לבין אומות העולם, שבראשם נמצא אדום, מלכות אדום. מה המאבק? יעקב ועשיו. עשיו היה לו את הבגדים של אדם הראשון, בגדי עשיו החמודות, שהוא היה נמצא בבית. הבגדים של אדם הראשון היו נמצאים אצל עשיו. הבגד זה מסמל על המעטפת החיצונית. ממתי יש לנו בגדים? שאלוקים ברא את האדם, הוא ברא אותו נטול בגדים. למה? אז בתמימות יש אנשים שחושבים משום שהיה פה חוסר מודעות, זאת אומרת הוא לא היה מודע לעצמו. אז הוא לא הבין, זה כמו ילד קטן שלא מודע לעצמו, זה ילד קטן יכול להתפשט ולרוץ גם אם יש אורחים בבית, אין לו בעיה. הוא לא מרגיש חסר. אבל הסיבה היא, כך אומרים בעלי הקבלה, הרבה יותר עמוקה. האדם היה טהור. כל המערכת, מכל הגוף שלו, היה בו כצלם האלוקים. הכל היה קדושה וטהרה. שבן אדם נהנה שהוא אוכל, הוא צריך להסתיר את הפה? לא. בן אדם שומע באוזן איזה מוזיקה טובה, איזה קונצרט טוב, הוא מתבייש בחוש השמיעה שלו? אדם מתבייש בחוש הריח שלו? אדם מתבייש בחוש הראייה שלו? אנחנו מתביישים בחושים שלנו? לא. למה אתה מתבייש בחוש התאווה, בחוש ההנאה? מדוע? אלא הסיבה היא, כי באמת לא היינו אמורים להתבייש בזה. זה עוד סוג של כלי לעבוד את האלוקים. ושברו את אדם הראשון, ברו אותו בצורה שהיא מושלמת. כי אז זה מכל מקום בגופו נוצר, יצא, האור של האלוקים, צלם האלוקים. ברגע שהוא חטא, נכנס הרע לתוכו, וממילא כבר כל המערכת נפגמה, ואז פתאום אני רואה את עצמי ערום, כי נכנס הרוע, הטומאה נכנסה בתוך האדם. ואז האלוקים יצר לו את מערכת הבגדים. הבגד למעשה היום, הוא נועד לתת לאדם את המעמד שלו. הבגד מכבד את האדם. אתה יכול לראות בן אדם, לדעת את הסטטוס הכלכלי שלו, לדעת את סוג ההתעסקות שלו. יכול להיות שיש לו בגדי עבודה כאלה, זאת אומרת, מדי עבודה, אז אתה יודע שהוא משתך לאיזשהו סוג של סקטור מסוים, סוג של עובדים. הוא יכול להיות עם בגדים מאוד מיוחדים, הוא יכול להיות עם איזה גלימה שחורה. אתה יכול לראות לפי הבגדים, הבגד מכבד את האדם. לכן בגמרא קוראים לבגדים מכבדתי. זה הכבוד של האדם. לכן האישה מצווה על צניעות. למה? כי זה מכבד אותה. כל כבודה בת מלך פנימה. אדרבה, ככל שאתה מוריד את הבגדים יותר, היום, לאחר החטא, ככה אתה מתגלה ברובד הרדות שלך, במערכת הפחות מכובדת שלך. הבגד הוא מכבד את האדם. הכבוד של האדם נמצא בבגדים, אבל מדבר אחד לא נפגע, הפנים. הפנים נותרו בחוץ. הפנים זה מלשון פנימיות. הפנים מגלים פנימה את הנשמה. הנשמה עצמה נשארה תורה. הגוף נתקלקל, הגוף נעחר. אבל הנשמה עצמה נותרה תורה והיא בוקעה דרך הפנים. יעקב, אומרת הגמרא, שופרד יעקב משופרד האדם הראשון. אור הפנים של יעקב, צלם הפנים שלו היה כמו צלם הפנים של אדם הראשון. דהיינו, הפנימיות לא נפגעה. לכן יעקב היה איש תם יושב אוהלים, שזה קשור למערכת הפנימית. עשיו בדיוק להפך. עשיו לבש את הבגדים של אדם הראשון, את המעטפת החיצונית. אבל הפנימיות שלו הייתה אחורה. עשיו היה איש צייד, איש שדה, אדם חיצוני. איש צייד, הכל מהצד, הכל מסתכל בצורה חיצונית. כי צייד בפיו, הוא ידע לדבר את מה שאתה רוצה לשמוע. הוא ידע להגיד לך את המילים שאתה רוצה להקשיב. לא להגיד לך את האמת.
כי לפעמים ששמים לאדם מראה מול הפנים את האמת, לא כך נעים לו, הוא נמצא במקום שהוא לא כך טוב לו לשמוע. עזוב, זה גדול עליי, לא רוצה להקשיב. הוא אומר את זה בשפה שלו. עשיו היה איש צייד, היה יודע לצוד את האנשים בפה שלו. זה היה הכוח, הכל היה חיצוני. הכל היה חיצוני. לכן הוא לבש את הבגדים. ושאנחנו ממשיכים הלאה, זה בדיוק רומא וזה עם ישראל. רומא שמה על עצמה את הנימוסים, את התרבות, את דברים שקשורים למעטפת החיצונית. כביכול אנחנו יפים וכביכול אנחנו אגונים. אבל ברגע אחד הם יכולים להוריד את הבגדים, ואז זה זאב באור של כבש. אתה רואה שמתחת למעטה המנימוסי מסתתרת לחיית אדם. אנשים במלחמת העולם השנייה לא האמינו שהגרמנים המנומסים והמתורבתים יוכלו לרצוח אנשים. אבל ברגע אחד הם הורידו את הבגדים והם התנהגו כמו חיות טרף. גם היום יש כל מיני עמים שמתאדרים בנימוסים, אירופאים, אמריקאים, אבל ברגע אחד פתאום הוא יכול להוריד לך את הבגדים ואתה רואה שאתה מגלה את האמת, אתה מגלה את, את הפרצוף הטבעי. את הפרצוף המחוספס, לא המחייך, לא המעטה החיצוני. כל מי שקצת מעודכן בחדשות האחרונות יודע על מה אני מדבר. שמע מה נעשה בעולם הגדול. תראה את היפה ויפה, תראה את הצביעות, תראה את החיצוניות, תראה איך המערכת עובדת. זה לא סתם, כי זה מסמל את עשיו. לכן דווקא קיסר רומא עוטה על עצמו עכשיו איזה סוג של בגד שהוא רוצה לדאוג לצדק. אצל היהודים כמובן, ולא לדאוג בתוכו, כי זה פנימי. זה לא סתם, זה לא מקרה. לכן גם השטן מנסה לפתות את האנשים כל הזמן, והכל זה חיצוני. שום דבר הוא לא פנימי. זו בדיוק הנקודה. ומה עם עם ישראל? אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש. שחורה אני ונבא בנות ירושלים. עם ישראל לפעמים מתנהג בצורה מאוד לא יפה. יש כל מיני בתי מלון שלא רוצים ישראלים, שלא יבואו לפה. שלא יגנבו לנו ברזים, אגבות וכל מיני דברים. אתה רואה לפעמים את הישראלי, אתה רואה איך הוא מתנהג בחול, אתה אומר, תתבייש, תראה איך אתה מתנהג, פה כולם מנומסים, מדברים בעדינות, עומדים בתור, מי שעוקף זה הישראלי, מי שמצפצף זה הישראלי. אין לו סבלנות, על קפיצים, על קוצים. נראה לך שחור, נראה לך שההתנהגות שלו לא טובה. אל תראו לי שאני שחרחורת, ששזפתני השמש זה משהו מאוד חיצוני. הפנימיות האמיתית של כל יהודי יש לו נשמה טהורה. יש לכל יהודי נשמה זקה וצריך לקלף רק את אותה הקליפה. וברגע שהקליפה הזאת היא מתקלפת, אתה פתאום מוצא איזו נשמה יש לי ליהודי. למה? תיתן אמת ליעקב. כי נשמת יעקב אבינו נמצאת בכל אחד ואחד מאיתנו. לכן אתה יכול לדבר עם מישהו. הייתי באיזושהי הרצאה. עכשיו שם איזה אדם, לפי המראה החיצוני שלו, אני אגיד לכם, זה היה נראה לי שהוא... לא רק שאין לו קשר לדת, הוא נראה גם אנטי דת. התווים החיצוניים, קוקו, כל המערכת שלו הייתה מערכת של הטרסה. ואז הוא ניגש אליי בסיום ההרצאה ואמר לי, אל תראה אותי ככה. יש לי לב יהודי חם, רוצה להתקרב לאלוקים. לא יכול, קשה לי, לא יכול, קשה. אל תראו לי שאני שחרחורת. אתה יכול לראות אנשים רחוקים, פתאום הוא שומע איזו תפילה. נשמה שלו נדלקת. אתה אומר, רגע, מה קרה? בואי, אתה לא, אני לא מהם. אני אחר, אני בן של מלך, אני מזן אחר, אני קרוץ מחומר אחר. זה נשמה של יהודי. לכן היהודי זה משהו פנימי. לכן היהודי זה משהו עמוק. התפקיד שלנו זה לנסות לגלות את האמת הפנימית שלנו. כל אחד ואחד. כל אחד ינסה להתחבר לאותה נקודה פנימית. יש עליה כל מיני מעטאות וכל מיני כיסויים. עזבו עכשיו את החברה. עזבו כל מיני הרגלים שיש לכם. חפש את אותה נקודה פנימית שיש לך. איפה הנקודה הרוחנית שאתה מתחבר לאלוקים? יש לך את הקשר הזה, הוא נמצא, זה שם, זה ישנו. תנסה רק לגלות אותו. תנסה לרגש אותו, תנסה לדגדג אותו, תנסה טיפה לחוש אותו. את אותו ניצוץ יהודי שנמצא בתוכך. עזוב את המעטה החיצוני. אתה לא כמוהם, בחיים לא תהיה כמוהם. אנחנו לא נהיה כמו אומות העולם, וזה לא משנה מה שנעשה. ליהודי יש לב אחר. יש לו לב חם. יש לו לב שונה. זה לא משהו רגשי. זה משהו טהור. זה משהו שמגיע ממקום מאוד מאוד גבוה, ממקום מאוד מאוד טהור. זה ליבו של היהודי. זה העוצמה, וזוהי המערכת, וזה המאבק בין יעקב לעשיו, וזה המאבק בין עם ישראל לבין רומא, וזה הגלות שאנחנו נמצאים, שכביכול הם רוכבים עלינו. כביכול הם הרגו את עשרת הרוגי מלכות. כביכול הם לקחו את האור של רבי ישמעאל, את האור היפה הזה שסימל את הקדושה ואת הטהרה, ואת הקשר עם האלוקים, והם שמים גם את זה על הפנים שלהם. אבל זה רק חיצוני.
הכל חיצוני. אנחנו נמצאים בנקודה הפנימית. והנקודה שלנו, מה שכן אנחנו יכולים לדעת ולבקש, ריבונו של עולם, שקודם כל שנזכה באמת לגלות את הנקודה הפנימית שנמצאת בתוכנו. אבל כפי שפתחנו את ההרצאה, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע, ינשא שופט הארץ. ריבונו של עולם, תשיב נקמה, רק אתה יכול לנקום, לא אנחנו. נקמה לכל מי שעצר לנו, ולכל מי שהציק לנו, בשם הצדק, בשם הצביעות, בשם המעטה החיצוני, ולא באמת מתוך אותה נקודה פנימית, אותה נקודה אמיתית, מתוך אותה נקודה. רק אתה אלוקים יודע מי עשה כך ומי עשה כך. לכן, ריבונו של עולם, רק אתה זה שיכול לתת את הנקמה. יהיה רצון צופים יקרים, שנזכה, שעוד בנימינו, יתגלה את אותו אור אמיתי, אורו של משיח, האור של השראת השכינה, וראו כל עמי הארץ כשם אדוני נקרא עליך, ויראו ממכה שנגיע למצב של גאולה שלמה, של גאולה אמיתית. תודה רבה לכם על ההקשבה, שיהיה לכם המשך יום נעים, שמחתי להיות איתכם, להתראות.